להשמידו לאבד כך יהודים. זה התחיל מפרוש במצרים והמשיך לאורך כל הדרך עד היום. את המן הרשע גם כן עברנו, במסעות של הסתה לא נפלנו. לא יעזור שום דבר לאף אחד, עם ישראל חזק, אף פעם לא לבד. וכל העולם צריך לשמוע, מי שרוצה בנו כך לפגוע. יש לו עסק עם המלך הגדול, האחד והיחיד לא יכול. מי שרוצה לפגוע בנו אנחנו לא ניתן, השם יקה אתכם חזק שלא תקומו עוד. פירקנו את קדאפי, פירקנו את חוסיין ואיסמעיל הנייה, נברח אל השחר. מי שרוצה לפגוע בנו אנחנו לא ניתן, השם יקה אתכם חזק שלא תקומו עוד. פירקנו את קדאפי, פירקנו את חוסיין ואיסמעיל הנייה, נברח אל השחר. התור של החמאס לקבל מכה בראש כי כבר נמאס. לא יישאר מכם אפילו זכר, על כל טיל אחד נשלח עשר. וכל העולם צריך לשמוע, מי שרוצה בנו כך לפגוע. יש לו עסק עם המלך הגדול, האחד והיחיד לא יכול. מי שרוצה לפגוע בנו אנחנו לא ניתן, השם יקה אתכם חזק שלא תקומו עוד. פירקנו את קדאפי, פירקנו את חוסיין ואיסמעיל הנייה, נברח אל השחר. מי שרוצה לפגוע בנו אנחנו לא ניתן, השם יקה אתכם חזק שלא תקומו עוד. פירקנו את קדאפי, פירקנו את חוסיין ואיסמעיל הנייה, נברח אל השחר. מי שרוצה לפגוע בנו אנחנו לא ניתן, השם יקה אתכם חזק שלא תקומו. פירקנו את קדאפי, פירקנו את חוסיין ואיסמעיל הנייה, נברח אל השחר. מי שרוצה לפגוע